הריחות והטעמים האלה, הם חוזרים אליי ממש הרגע ומציפים את זיכרוני. אותו ריח העד המעביל העולה ממימי הירקון בבוקר חורפי וקר. היה לו לעד הענן הזה ריח מיוחד של מים וצמחייה שהיא נרכבת וניחוח קסקסיהם של דגי בורי שמשייטים במים האחורים. אתם לא תאמינו אילו שמות לא הענקנו למים האלה. שלא פחדנו לקפוץ עליהם קפיצת ראש ממרומי גשר הקשתות. אחד אחד היו נאספים מגודלי שיער ויחפים, חולמים ביחד ועפים ילדי הירח, ילדים יפים. זה המיקום הכי טוב לשבת צופים שתמצא בארץ. כן. יש פה שטח אינסופי. החיבור של השבט לטבע והילדים בו יוצרים קשר עמוק בין הילדים לבין אהבת הטבע מחד ולאהבת האדם מאידך. אני גיליתי כאילו לא מזמן שזה חלק משביל ישראל, הדרך שלי מהבית לשבט, אני הולך חצי שעה, מתבאס שאני גר כל כך רחוק, אבל לא, כאילו זה דרך כל כך יפה, כל כך כיף. המקום פנינת טבע. חלק מהכיף היה לבוא לצופים ולחזור מהצופים, זה הדרך. בדרך כלל היינו הולכים בדרך הפארק, כולם יחד בחבורות, זה היה ממש חלק מהצופים, הדרך הלוך וחזור. הטבע היה חזק, היה עוצמתי, לא היה פה גדרות, לא היה כאן מרצפות, היינו בחול. הגדה השנייה של הירקון הייתה פראית לגמרי. פראית לחלוטין. רואים שעברו עליו השנים, אבל יחסית כך הוא נראה. זה מעשה אותו השבט בדיוק. בעיניי הוא 50 שנה לא השתנה. לא היה פה... כן, היה פה רשת פעם. היה פה סלים פעם? הוא הרבה יותר ירוק. כן. ולא בקטע אקולוגי. יש שמועות על שכבות לפנינו שהיו נכנסים לירקון. יוסי, לא לגובה, זה במים, תירגע! היה לנו מונח בחבר'ה שנקרא משמעת ירקון. קבוע שהבנים היו משחקים פה כדורסל, וכמובן שלא הייתה הגדר, והכדורים היו עפים באופן קבוע לירקון. משמעת הירקון הייתה ירודה מאוד, ודקות ארוכות היינו מבלים באחיזת סנדות עם כפיתת הערכה, ולנסות ככה להביא את הכדור חזרה. פעם אחת הצלחתם להחזיר את הכדור ככה? כן, פעם אחת. הליכות זיקית מעל הירקון, שדבר שלא עושים היום, או ללכת בתוך פעולה, בתוך הגשר. עוד אותו הצליל, עוד אותו הטעם, שמור כמו יין, יין טוב. מתנגנת בי, מנגינה בוקעת, מבין אצבעותיי, ותילך אל הרחוב. כמדריך הייתי בא, או שסוגר עם חברים שיבואו להפחיד את החניכים שלי באש לילה, או שהולך להפחיד חניכים של מדריכים אחרים. היינו עושים את הריצה פה בעירונית ד', ואז מתייאשים באמצע הריצה, אז חותכים לשבת, אני תמיד הייתי בורח מהריצות, ואנחנו אפילו כאן מקלחת שהכנו מבזנת והתקלחנו פה אחרי שיעורי ספורט. זוהר ארגוב בעיר הנוער. לינור. היו מגדלים כאלה שאתה בונה. הוא היה עולה על המגדל ומעיר את כולם עם לינור. היינו ילדים מפגרים, בינינו. אתה זוכר שחרבנו לך בתוך הארסל שבנית? כן, אני זוכר את זה. אני זוכר שחרבנו לי בארסל, אני זוכר שקשרו אותי לכל דבר אפשרי בשבט. הכתובות אש מתגלשות מצד אחד לצד השני של הנהר, שכמובן שבט החורש לא היה הכי מקצועי בסיפור הזה. כמעט תמיד נגמר או בשלב התכנון, אם אתם ברי מזל, ואם לא, אתם כמונו, והכתובת אש נפלה לירקון, ואז הייתם צריכים. היה פעולות שהיו בונים פה רפסודות. נשמע משוגע. אנחנו פשוט התעסקנו עם להוציא כדורים מהירקון ולדאוג שחניכים לא ייפלו לשם. פעם אחת, גם האופנוע של רני רול התעופף. גיא פרל שלא יודע לשחק כדורגל, אמר תביא סיבוב, לקח את האופנוע של רני רול לסיבוב על גדות הירקון. פתאום הוא רואה את האופנוע של גיא, מחפש את האופנוע שלו בירקון. לא רואים את האופנוע, רואים רק את הכידון שלו. אבל כולם רצים, וגיא עם האופנוע בתוך המים. רני רול החליף צבעים, כאילו אני לא יודע מה. השכבה שלנו החליטה להנפיק עיתון של השבט. קראנו לו ככה סתם, היסטוריה, פשוט היסטוריה. אגדה של פסח, של שכבת אורנים. מעשה ברבי דונסקי, רבי דבושה ורבי דלושה, שהיו מסובות בחירבה כל אותו הלילה, עד שבא שמיל,
שמיל המדריך, ואמר להם, רבותיי, הגיע זמן השינה. אמרה רבי דבושה, הרי אני כבת 14 שנה ולא זכיתי לישון בלילה ראשון במסע, עד שדרשני שמיל שנאמר, למען תזכרי את צאתך בלילה זה כל ימי חיי. יש ערימה של חבר'ה על הדשא, אני דברים כאלה מחבב, בנים בנות ביחד זה יפה שיש אומץ לפעמים להתערבב. פריידברג ואיתמר תמיד היו עושים כל מיני בניות מטורפות עם צוות המחסן. היית צריך להסביר לחניכים שלך למה אסור להם לעלות על זה, כי אף אחד לא מכסה דבר כזה בביטוח. אני אספר לכם בסוד, אני תמיד התפרפרתי ותמיד כעסו עליי, אבל אחרים ידעו לעבוד וליצור את כל הקשרים וכל הדברים. פינת החי שכמה משוגעים לדבר, ואני בתוכם, הקמנו אותה על הגג. מאיפה לא פילחנו עצים, ומאיפה לא גנבנו מסמרים, ומאיפה לא נדבו לנו חיות מגן החיות בתל אביב, ומפינות החי בצהלה. זאת הייתה גולת הכותרת אולי של כל השבטים בתל אביב. סתם בשביל להבין, על הגג של השבט אסור לעלות. גן נאבד כדור לחניך הכי מתוק והוא מתחנן, תעלה להביא לי, אסור לעלות. האגדה מספרת שלפני כמה עשרות שנים על הגג היה פה עזים ואולי גם בנות יענה ואריות, אני לא יודע. יש כמה תמונות מהשבט שאני לא יכול לשכוח. קורס הדרכה, שנת 82, יום שבת בבוקר. השלג, שמעתם? אנחנו יוצאים ב-10 בבוקר מהחדר, כל השבט לבן. אני חושב שיצאו הרבה זוגות מהשבט. כולם אחד בתוך השני, וכולם רוצים להיות אחד בתוך השני. ואנחנו לקחנו את ההורמונים צעד אחד קדימה. היה סוער בשבט סביב זה. שנינו התחלנו את החברות שלנו כאן, ואנחנו ביחד כבר למעלה מ-50 שנה. זה כמו מין, כאילו מקום כזה שהוא כמו קיבוץ. אתה בא לפה בבוקר ואתה יוצא מפה בבוקר שאחרי, ואתה פשוט חי פה, וכשאתה חי במקום, אז כאילו... קוראים דברים. מה, תחיה לבד? הייתי פה לפעמים שעות הרבה יותר ארוכות מאשר הייתי בבית ספר. זו לא חוכמה גדולה. התחושה הייתה שכל החיים קורים כאן. המקום, הבית השני. אנשים שאהבתי והרגשתי ששם בשבילי וכיף לנו פשוט לבלות יחד. זה המסגרת הכי משמעותית בחיים שלי, זה גם מסגרת חברתית, כי זה החברים שלי וזה מה שאני עושה אחר הצהריים. זה גם מסגרת חינוכית ראשונה במעלה, יותר מבית ספר, לפעמים מרגיש לך אפילו כמו המשפחה. לחניכים שלו הוא מקום של חופש ושמחה. כמו שאומר הסלוגן של הכנס הזה, אהבת נעוריי. זה מי שאנחנו, זה מה שנהיינו, זה הילדים שלנו, זה בעצם כל הילדות פה. כאן היה מכחול ואנו שניים מציירים ציור בתוך צבעים שלא יוכלו לראות. כאן הייתה טירה ונהר זורם בלי מים, עברתי רק כדי לראות. אני הכי מתגעגעת למחנות קיץ, לטיולים, למורלים, לצרידות הכרונית. אנחנו מתגעגעים בשבט אחד לשני. מה שאני הכי מתגעגע זה השעה לפני הטיול, שכולם מחכים לאוטובוסים, זרוקים על התיקים, מתחילים לאכול את כל הממתקים. אתה מדמיין איך הולך להיות לך עכשיו 7 ימים הבאים. אני כאילו מדברת והכל חוזר לי, ובא לי עוד פעם, בואו נעשה טיול, בואו נצא למחנה קיץ כולם. עם הילדים, כולם יבואו. דורי, אני מתגעגעת לשבט פשוט. אני מתגעגעת למקום שאפשר לברוח אליו. אווירה כל כך חריפה של חופש ושל עצמאות ושל חירות הייתה פה. כולם פה חברים אחד של השני, ובאמת אוהבים פה מכל הלב אחד את השני, וזה אדיר. מילה אחת, משפחה. מאז שעזבתי לצופים ולשבט ולשבט החורש ולהנהגת תל אביב, יש פינה חמה, רותחת, ענקית בלב שלי, ואני טוען שאין כמו הצופים לכל החיים. אני בכיתי כולנו. אני בכיתי ביום האחרון, לא רציתי לעזוב. אין סיכוי בעולם שאתה תעבור ליד השבט בתור בגר ולא תסתכל כזה ימינה או שמאלה לראות שאם יש אנשים בשבט ומה הם עושים ואם יש אור וכאלה,
וזה חד משמעית, כולם מרגישים ככה. אני תמיד מציצה לראות אם יש איזה משהו ככה מעניין. אני חושבת שיונתן אף פעם לא ממש התנתק מהצופים. זה כיף, אני חוזרת לפה כל שנה בפסטיבל קיץ, כאימא, כבוגרת, לשבט שגדלתי בו, זו הרגשה נהדרת. הנה דורון, וזה הצופה העתידי כנראה. לפני מחנה קיץ, כשבונים את כל הדגמים, בא לי להיכנס ולהגיד, קחו אותי, אני יודעת לקפוץ בגובה. יש לי דיבלים. אני מקווה שעד שיהיו לי ילדים שיוכלו להגיע לשבט, תישאר פה החממה הזאת של הילדים שרוצים להתפתח ורוצים לאהוב אחד את השני ומשקיעים פה בשבט ואחד בשני. שיהיו אזרחים טובים וימשיכו את המסורת רבת השנים של שבט החורש. ושיהיה פה הרבה אנשים תמיד, שיש הרבה אנשים ויש הרבה שמחה גם. פשוט לא להשתנות, להמשיך כמו שאתם, זה הכי טוב שיכול להיות. הלוואי והוא יעמוד כאן עוד 100 שנים, יותר. אני מאחלת לשבט הזה שימשיך ויפעל ויגדל, ושאנשים שבו ירגישו כמו שאנחנו מרגישים כל החיים שלהם. מי הקים את השבט? שאלה מצוינת. התקיל אותי, אני לא יודע מי הקים את שבט החורש. שלמה ארצי. שלמה ארצי הקים את השבט. מי הקים את השבט? וואו, אין לי מושג. עברתי רק כדי